זה היסוד חברים. דוד המלך, מי לא מכיר תהילים? כל התהילים על מה נכתבו? על הצער של דוד המלך. דוד המלך חטפו אותו, הבן שלו, ביזו אותו, קראו לו ממזר. חברים, דוד המלך, שבא שימי בן גרה, דוד המלך היה כבר מלך. עם כל מאף המעלה שלו מאחור, דמיינו מלך ישראל. אתה יודע מה זה מלך ישראל? שפעם מי שמדבר הולך. בא אליו שימי בן גרה. מה עשה? הוא ירק לכיוון דוד המלך והתחיל לקלל אותו. קילל אותו. בא חייל, הוציא את החרב, בא לחתוך אותו. דוד המלך מה אומר לו? עצור! זה לא הוא מקלל. השם אמר לו קלל. בורא עולם אמר לו קלל, אל תפגע בו. זה לא הוא. אל תפגע בו, זה לא הוא. מסבירים חכמים באותו הרגע הכריזו בשמיים, דוד המלך, אתה הולך להיות רגל רביעית במרכבה. באותו רגע, למה לא שקראו לו ממזר? למה לא שהבן שלו רדף אחריו? לא. ברגע שהכרזת שכל הניסיון זה מהקדוש ברוך הוא, זה השם אמר לו כלל, אני רוצה את התמונה שלך לכיסא שלי בעולם למעלה. אני רוצה אותה מול הפרצוף שלי בעולם, אומר 24 שעות ביום. אני רוצה לראות אותך, אני מתגאה בך, אתה מקרר לי את הדעת, את כל הכעס אתה מקרר לי. כי אתה מצליח בניסיון. דוד המלך. נחום משגמזו, הגמרא בברכות, תהיו חזקים, תהיו חזקים. הגמרא בברכות ספרת נחום משגמזו, מספרת הגמרא, אותו תנא קודש קודשים, יום אחד באו נכנסו התלמידים לתוך הבית, רואים אדם על מיטה, דמיינו מיטה, רגליים ברזל יורדות למטה, על המיטה שרוע נחום משגמזו, תור רב קדוש, חברים בלי ידיים, קטוע ידיים ורגליים, הכל גלד, כולו פצעים, עיוור. באים נכנסים התלמידים ומה? אומרים אוי עצמו את עיניהם, לא יכלו לראות את המראה המזעזע, לא יכלו, מסתכלים למטה, רואים את כל הרגליים של המיטה נמצאים בתוך כוסות עם מים. ולמה שואלת הגמרא, למה כוסות עם מים? ששמא יעלה לו נמלים על הרגליים של המיטה והגיעו לו בגלד של הרגליים ואי אפשר להזיז אותם, אז הניחו לו את הרגליים של המיטה בתוך כוסות עם מים. כמה סבל סבל. אמרו לו רבנו, אוי לנו שראינו אותך כך. אמר להם, טוב לי שראיתם אותי כך, טוב לי, אוי ואבוי לי אם לא הייתם רואים אותי כך. בורא מכפר לי על הכל בעולם הזה ונותן לי קניין שלם בעולם הבא. הוא מכפר לי על הכל בעולם הזה. טוב לי שראיתם אותי, אם לא הייתם רואים אותי כך אז הייתי צריך לדאוג. חברים, כל אחד בניסיון שלו, כל אחד באיסורים שלו, אין מישהו שלא חווה קשיים. חביבי, השם אוהב אותך, השם אוהב אותך, זה נטו מאהבת השם, אתה מבין?